שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית משפחתי, והיא התוכנית למשפחה של אתר כיכר שבת בשיתוף מרכז ינר. הדברים שאתם עומדים לראות ולשמוע היום לא ישאירו אתכם אדישים, וזאת לאור העובדה שישנם יהודים רבים שממירים את דתם ונלכדים תחת הרשת של הכתות המסוכנות ומתחתנים עם אנשים שאינם יהודים. כפי שמיד ישמעו, לא מדובר בתופעה זניחה, כאשר גם בקרב הציבור שלנו נותרות שאלות רבות באמונה ללא מענה. נמצאים הרב דניאל אסור, ראש המחלקה להסברה יהודית ומניעת התבוללות במכון ינר, ועמיתי שיף, שגדל אמנם כחילוני, אבל עם ייחוס חשוב לגדולי ישראל מהדורות הקודמים, ונפל לכת הנוצרית. ואתה, הרב אסור, הצלחת להוציא אותו משם. אכן כן. האם מדובר כאן במגמה, ואם כן, מה ההיקף שלה? מדובר במגמה, ומדובר במגמה רבת היקף. הייתי אומר שמדינת ישראל היום, לצערי, מצורעת בכ-140 קהילות נוצריות, המכנות את עצמן יהודיות משיחיות. מלבד, הייתי אומר, מאות ארגונים נוצרים, ציוניים, שכל המגמה שלהם היא בעצם להמיר את דתו של העם היהודי. הייתי אומר, הפתרון הסופי, הרוחני, לעם היהודי. מלבד מה שאמרתי, כמו עמיתי שיף, יש לנו, אני חושב, אולי מאות, אולי אלפי בחורים יקירים שנפלו בכל הכתות הללו. בתל אביב, למשל, יש לנו כתות נוספות, מלבד הכתות הנוצריות, כמו אנתרופוסופיה, סנטולוגיה, הרי קרישנה, Jewish for Jesus, כתדי השם. ובכלל, בעת ההתבוללות היום הולכת וגואה לא רק בחול, אלא גם בארץ. ולמעשה אנחנו מוצאים את עצמנו בעיצומה של מלחמת תרבות גדולה ורבת היקף בישראל. עמיתי, הזכרתי קודם לכן שאתה בא מייחוס של גדולי הרבנים מהדורות הקודמים, המערם שיף והסבא משפולי. איך יהודי כזה מגיע למקום שכזה? מגיע מתוך חיפוש פנימי, של חיפוש של האמת, מתוך סקרנות, מתוך חוסר ידע בתוך העולם של היהדות. כמו שאמרת, אתה יודע, לא באתי מהרקע הדתי, החרדי, אלא מהעולם הגדול, מה שנקרא. וכשאתה מחפש את האמת, אתה לפעמים לא רוצה למצוא אותה דווקא בבייסיק, בבסיס, בבית, אלא אתה מחפש תשובות במקומות אחרים, כמו הנצרות, רק כשמלבישים לך את זה, לא בדרך של יהדות, לא בדרך של נצרות, אלא בדרך של כביכול יהדות אחרת. אתה זוכר את הרגעים, האם קיבלת פנייה מהם, אתה פנית אליהם, איך נוצר הקשר בעצם? הקשר הראשוני נוצר דרך זה שהייתי בכלל ברחוב, בסידורים יומיומיים, ואתה רואה חבר'ה עם חולצות של ישו, ישו החי, ואז אתה שואל מה זה, קצת מתעצבן, כמו כל יהודי טוב, רק שפשוט הם מציגים לך, פתאום אתה רואה שמדבר איתך בחור ישראלי, חילוני, כמוך, ומדבר איתך בשפה שלך. ואז מציע לך דברים שבתנך לא הכרת, לא ידעת, כל מיני נבואות, כל מיני נקודות שלא שמת לב אליהם, כמו הנקודה של מהו קורבן, ושחזרה בתשובה זה דרך קורבן, כל דברים שכביכול לנו העולם החילוני זה לא מובן, ובן אדם שעם יותר ידע, כמו הרב אסור, יש לו תשובות ומענה לדברים האלה. כמה שנים היית שם? 10 שנים. וואו. ומה הציעו לך? זה לא עניין שמציעים לך, אלא אתה פשוט נגרר לתוך זה, אתה נכנס לתוך זה, יש מסגרת, יש חברה, חברים, אנשים, פעילויות שבועיות, יומיומיות. ממש כמו בניית קהילה שקשה להתנתק כן, ממנה. נכון מאוד. אתה נסחף לתוך המערכת עצמה.
הרב אסור, איך מגיעים לנפש של יהודי שנמצא במקום כזה? זאת משימה מאוד מאוד קשה, נראה. הייתי אומר שבדורנו צריך טיפה יותר מקצועיות מאשר סתם לבוא עם, עם חמימות ואהבה לנפשות הללו. כי בסופו של דבר, נכון ש-95% מכלל החבר'ה האלה הולכים בגלל חברה וחברות, אולי כסף ומעמד חברתי, אבל בסופו של דבר הם מוכרים להם תיאולוגיה במעטפת ואמונה, סט של ערכים אחר, שבעקבותיו הוא יאבד את הזהות היהודית שלו, בעקבותיו הוא יאבד את האמונה בתורת ישראל ויאמץ לעצמו את הברית החדשה. זה מאוד מפחיד, כי אני שומע את אמיתי והוא בעצמו אומר שהוא כמו כל יהודי שרואה מיסיונר ברחוב וזה מרגיז אותו וזה מכעיס אותו, אבל בכל זאת נוצר פה איזשהו קשר, משמע שאין חסינות לאף אחד אם כך. האמת היא שהחברה החרדית יותר חסינה, אבל, והבעיות בחברה החרדית הן טיפ-טיפה שונות, יש לנו היום, החברה החרדית חיה בלב ליבה של תרבות המערב, ויש אינטראקציה, ואנחנו היום חשופים הרבה יותר לאינטרנט ולפייסבוק, ולמרות כל הניסיונות לבדלנות, אז ישנה חשיפה, אם זה בצבא, ואני מקבל הרבה פניות מחיילים שמבקשים ממני תשובות על שאלות באמונה, או בתים שמתערערים בעקבות נסיגה דתית של האמא או האבא, ואז זה הופך לבעיה של שלום בית, או נוער נושר שצריך שאלות שבעבר היה צריך בסך הכל להשתיק את הנוער, או את הילד השואל האם סתירה ללחי, או לומר לו שתוק, אל תשאל, זאת לא שאלה לגיטימית. היום כבר צריך הרבה יותר מקצועיות, והחשיפה פה, לתרבות ולשאלות, ותרבות הזרה שמגיעה אלינו לחדר, דרך האינטרנט או לחברה, הם כאלה שמצריכות אותנו יותר מקצועיות ויותר רצינות. אתה מצייר את הקשיים, איך בכל זאת מגיעים לנפש? זאת המשימה בעצם הכי קשה, אם כך. זאת משימה מקצועית. הייתי אומר שצריך באמת גם ידע, אבל גם דרכי הסברה. אומנות השיחה. לדעת איך לחלץ פעמים מהתמכרויות. יש פה אמנות שהיא מתמשכת, זה לא רק שיח, זה ממש קשר אמיתי, דואג, אוהב, עם הרבה הרבה אינטליגנציה וידע. אמיתי, איך השתנה בעצם היחס מפגישה לפגישה עם הרב אסור? אתה יכול לספר לי על תהליך השינוי? קודם כל, אני באמת רוצה להודות לרב אסור שעל התהליך, על האפשרות באמת להיפגש איתו ולשוחח איתו ונהל איתו שיחות ענייניות ותשובות ענייניות. זה לא היה נעשה ללא המסגרת והמעטפת של יד לאחים, שגם להם מגיע קרדיט. ואני חושב שמה שהרב אסור עושה זה משהו מאוד מאוד חשוב, מכיוון שהחברה הישראלית היום נמצאת מסוג של מערכת, של סוג של כמו בובת מריונטה שמנסים למשוך אותה לכל מיני כיוונים. דרך המפגשים האישיים עם הרב אסור, למעשה היה תהליך כזה שבאופן אישי בהתחלה די היה מתח. גם סוג של פחד מסוים וחשש. כי כשאתה גדל בתוך חברה שמטיפים לך ממש שהחרדים הם אויב. ושאחד כמו הרב אסור זה סוג של מישהו עם חרב שרוצה לתקור אותך ולחסד אותך. זאת ממש הייתה הגישה? זה המסר שקיבלתם? זה המסר ממש. כלומר, מציגים את דה-לגיטימציה, אם זה לרבנות, אם דה-לגיטימציה ליד לאחים, לכל אותם גופים, אז אתה ניגש לתוך זה ממקום של חשש. אבל ברגע שנוצר הספק הראשוני, וההתחלה של המחקר מחדש, שנפסק לפני עשור, אז אתה מתחיל את התהליך החשיבה הזאת מחדש עם הרב עשור. איך הסביבה הגיבה לתהליך שלך, לתהליך ההתחלתי ולאחר מכן לשינוי שבו שעשית בעצם? אני חושב שברור שזה מפריע לאנשים מסוימים ומנסים למשוך אותך בחזרה אליהם ומה קרה לך ולמה, אבל ברגע שאתה מבין שהגעת שאתה מבין איפה השקר מונח ושמה שצויר לך כסוג של אמת מתנפץ, אז קודם כל זה תהליך שהוא מאוד לא פשוט גם מבחינתך.
לא תמיד אתה פתוח גם לדבר ולשתף אנשים אחרים. וזו התמודדות אישית, מכיוון שבסופו של דבר אתה לפעמים קצת מרגיש כטיפש העיירה. כאילו עבדנו עליך, ואז אתה צריך להחזיר לעצמך באיזשהו מקום את הביטחון העצמי של מי אתה ומה אתה, והזהות שלך אתה בונה מחדש, אתה מתחבר לשורשים. וללא התמיכה הזאת והחיבור והלימוד היומיומי הזה של... והמפגשים האישיים עם הרב אסור, זה לא היה קורה. בהמשך לדברים שלך, אמיתי, אני רוצה להראות לצופים שלנו סרט שבעצם מאגד בתוכו עוד מקרים נוספים של אנשים שהתבוללו או נפלו לכתות נוצריות והצליחו לצאת מזה. לסיפור הזה יש סוף טוב, אבל כשהרב דניאל אסור נפגש לראשונה עם מאור שייר, זה היה נראה מקרה אבוד. אז בואו נתחיל מההתחלה. מאור שייר נולד וגדל בארצות הברית, להורים שהיגרו מישראל. הוא התחנך בבית ספר ציבורי, ובגיל 20 הוא הפך למוסלמי. יצאתי יחד עם הרב אסור לתל אביב, לפגוש את מאור מחוץ לאולפן בו הוא לומד היום עברית. שם הוא מספר לנו איך יהודי כמוהו נהפך למוסלמי דווקא בארצות הברית. יש הרבה אנטי-אינסלאם כזה, יש הרבה... כל זמן אתה שומע עם טרוריסטים, זה, ומה קרה בניו יורק, ב-9-11, עם ה-World Trade Center. זה הכל... אני רציתי לדעת מה זה איסלאם, בגלל הכל הטרוריסטים האלה וכל זה. אולי הם עומד, יש משהו בקוראן, או אומרים משהו לרוג נוצרים ויהודים. אז אני, בגלל זה, אני רציתי ללמוד קצת איסלאם, לדעת איזה דת זה. אם הדברים היו מסתדרים קצת אחרת, מאור היה חי היום כעשיר מוסלמי בערב הסעודית. תוך כדי השיחה איתו, אפשר להבין די מהר שכשמאור מאמין במשהו, הוא הולך עם זה עד הסוף. אני הייתי, איך אומרים, sacrifice, leaving my family for the religion. היית מוכן להקריב את המשפחה? להקריב את המשפחה בשביל הדת. ואני כזה, כמעט קרה. אם אני לא פגשתי רב דניאל זורה, אני לא יהיה לי משפחה עכשיו. אמו של מאור, ששבה כבר לארץ, פנתה לרב דניאל אסור בכדי שינסה לשכנע את בנה לחזור אל יהדותו. אם חשבתם שזה היה קל לשכנע את מאור, תחשבו שוב. הרב אסור הגיע לפגישה הראשונה ביניהם, עם אקדח ושני מאבטחים, אך די מהר הוא הבין שהאמצעים הללו לא באמת נצרכים. וכן, הרב אסור נכשל במשימתו. מאור לא השתכנע. פעם ראשון אני ביקחתי עם רב דניאל, והוא לא באמת עשה עבודה הכי טוב מהחוץ. פעם השני הוא באמת עשה משהו. די מהר שב מאור לארצות הברית, אך הוא שב לישראל לאחר מספר חודשים בעקבות מצבו הכלכלי. לאחר כחצי שנה בישראל בה המשיך לחיות כמוסלמי, אמו של מאור מביאה אותו שוב אל הרב אסור. הם מתווכחים במשך 6 שעות ברצף, ורק אז מאור מבין, אני חוזר ליהדות. היום אתה שומר, התחלת לשמור מצוות? אני שומר כמה מצוות. אני עושה את התפילין כל בוקר. אני אוכל בשר וחלבי ביחד, אני רק 6 שעות. וזה המצוות, אני ממש... 6 שעות הלכת על הגרסה המחמירה, יש כאלה שמקילים, אתה... כן, ההורים שלי בארצות הברית, בפני אני הלכתי להיות מוסלם, הם כל הזמן אמרו לי, זה רק 3 שעות, לא 6. 3 שעות, כן. אחרי זה אני שאלתי רב דניאל אסור, הוא אמר לי, לא, זה 6. 6 שעות. אז עכשיו אני רוצה 6. יש לך היום ויז'ן לעוד 10 שנים, איפה תהיה? אני רוצה להיות דתי יום אחד. אני לא רוצה למות ולהיות חילוני. אני מאמין, אני כן הולך להיות דתי. עכשיו אני רק צריך לקחת הזמן שלי. אני חושב עוד 10 שנים, אני אשים, ביולי הזה אני אשים 7. אז 10 שנים אני 37, אז אני מאמין, מתי אני 37, אני הולך להקדם ממש יותר חזק. ואני חושב, מתי אני 37, 40, 40 משהו, אני אמוד אותי. כן? אני ממש מאמין. עם משפחה ו... אני ממש מאמין. אם אני חתן צעיר, הילדים שלי הולך להיות חילוני, אז זה בעיה, אז לא יודע מה לעשות עם זה. אולי יהיה לי ילד אחד, אבל הוא או היא הולך להיות מודעתי. זה שווה לך לחוקות. ברוך השם, היום האור יודע שהיהדות, that's the way? 100%. 100%. That's the only way. עכשיו אני יודע 100%, במצב אני חוזר לאסלאם. אין מצב. סיר. סיר, זה חתום. אין, הוא לא חוזר לאסלאם.
but it's also self that you are going to become a Haredic at a certain time. Isn't it? בעזרת השם, כן. בעזרת השם, הוא הולך להיות חרדי, זה גם חתום. זה רק שעה של קצת זמן, זה הכל. בדרך חזרה לירושלים, אנחנו עדיין מערערים בדבריו של מאור. מקבלים כוח וחיזוק מבחור צעיר שהפך למוסלמי, חזר על יהדותו, אך לא מוכן שילדיו יגדלו כחילונים. כמו תמיד, מוכן להקריב את הכל בשביל האמונה. אז כפי שאנחנו רואים, הרבה מאוד אנשים שנופלים, תופעה שמתרחבת ובהחלט תופעה מדאיגה. הרב הזור, אני מוכרח לשאול, האם מוקד הפנייה של אותם כתות הוא דווקא לאנשים חלשי אופי? למי הם בעצם פונים? היום בחברה הישראלית יש שנות תהליך של חיפוש אחר זהות. הרבה אנשים מחפשים רוחניות. אם אנחנו, אני חושב שהפתרון מונח אצלנו, אנחנו החרדים. אנחנו נדע, אנחנו אמנם, עם ישראל אמור להיות אור לגויים, אבל אולי הוא מלקק את צעב בחושך בעקבות האנטישמיות והסבל שעובר. אבל לפחות בתוך העם היהודי, אם אנחנו ניתן פתרון ונושיט יד מושטת לאותם יקירים שמחפשים רוחניות, שמחפשים דרך ומוצאים את עצמם במקומות הלא נכונים, ולצערי, אם לנו יש נוער נושר, אז בחברה החילונית זה מגיע עוד הרבה יותר רחוק. זה מגיע לכתות ומגיע לחפש בבורות נשברים אשר לא אכילו המים. לכן אנחנו צריכים בהחלט, הייתי אומר, להושיט יד ללמוד את הנושא, כי היום זה שם, אבל אם אנחנו נטפל בזה, מחר עם הפתיחות ועם הפתיחות שמכתיבה ממשלה בעקבות שוויון בנטל ויציאה למאגר העבודה ולימודי ליבה וכולי, חשיפה היא גדולה יותר. כל אחד ואחד מאיתנו יכול לעזור? זאת אומרת, או שצריך להיות מישהו שבנוי לכך, לא? אני חושב שאנחנו כאן במכון יונר הולכים ללמד, לשכפל אנשי מקצוע, שבסופו של דבר יהיו מסבירנים. זאת תהיה איזושהי יחידת עילית, שתוכל גם להרצות, גם להסביר, גם להיות יחידת שטח ולקבל פניות מהמוקד שלנו, מוקד יונר, בתום סיום ההכשרה, אחרי שהם מקבלים תעודה, הם מקבלו פניות ויוכלו לטפל. כך שבהחלט אנחנו מתכוונים להרים את רמת המודעות בציבור לסכנות ולמלחמת התרבות. אדם חרדי פשוט, כמו ששאלתי ככה אולי בצורה שונה קצת, אבל אדם חרדי פשוט יכול להתמודד מול התופעה הזאת אם הוא לא למד, אם הוא לא קיבל את ההכשרה? זאת אומרת, כמו שאמרנו קודם לכן, אדם צריך לדעת איך לגעת בנפש, כמו שהרב, כמו הדוגמה של הרב האמיתי. דברים כאלו צריך ללמוד. בהחלט מכון ינר מבין את זה היטב וממקד את זה. צריך ללמוד את הדברים. אני חושב שאם נרים את המודעות בציבור, אז אנשים ידעו יותר להיזהר ככלל, אבל אם אנשים יבואו ללמוד את הנושא הזה ולחלץ לעזור, אז מחר מחרתיים זה לא, התופעה הזאת לא, שהיא קיימת בחברה החרדית, אבל היא שולית כרגע. עד כמה היא קיימת? היא כן קיימת, היא קיימת גם בקרב זוגות לצערי, שהאישה נקלעה לכת או הגבר נקלע לכת, ולמרות שהבעל חרדי או אישה חרדית, זה קורה. אני מעורב בפרשיות מהסוג הזה, וזה בסופו של דבר נוגע לענייני שלום בית. זה גם נוגע ברגע שיש לה נסיגה של אחד מבני הזוג ברמה הדתית, אז אני נכנס פה לתמונה גם כדי ליצור שלום בית והסכמים וסטטוס קוו בין בני הזוג. הרב נגע בנקודה מאוד מאוד חשובה. הרב הזכיר משפחה, לפעמים אחד הצדדים הוא כך והשני אחרת. איך נוהגים עם הילדים במקרה כזה? מספרים להם שהאימא או האבא סתו מן הדרך? איך מתנהלים? זה כל עניין לגופו, אני חושב, וכל הסוגיות הן סוגיות מורכבות, הייתי אומר. תלוי בגילאים, תלוי בבגרות של הילדים, תלוי בהרבה גורמים אחרים. בהנחה שמדובר בגילאים שיחסית מבינים עניין, לא מדובר על ילדים קטנים. אז בהחלט הם קודם כל מודעים מטבע הדברים. צריך לדעת איך לגשת לדברים, אחרי שהם כן מודעים. פה עוד פעם נכנסת, כמו שאמרתי, הסברה מקצועית. וקירוב, וגישור, ודברים כאלה צריך ללמוד. אני לא חושב שאני בתור יועץ נישואין, ובתור מנחה נישואין, ובתור מי שמרצה במכון ינר בנושא זוגיות, ומטפל בבעיות של בעלי תשובה מסוגים שונים, עם נישואים שניים, עם ילדים, בלי ילדים, יודע שהנושאים הללו הם דרושים למידה.
ולכן אני עוד פעם כאן אומר, הדברים הם מקצועיים, הם לא מהשפה ולחוץ, ואפשר, כל אחד אמנם יכול. לכן אני קורא פה ללמוד תיאולוגיה ולהבין את החשיבות, והנה דוגמה לכך, אבל בעצם הדוגמאות הן רובות, אתם, כמו שראיתם בכתבת החוץ. אמיתי, נשארו לך עוד קשרים עם אנשים מהעבר, או שניתקת לחלוטין כל קשר? מתוך תפיסה שאומרת שאם יש אפשרות להציל עוד יהודי, אז אני שומר כן על קשרים פה ושם עם בעיקר חבר'ה שהם יותר יהודים, ועל מנת להוציא אותם, אתה יודע. זה לא מפחיד? זה, אתה יודע, כן, מפחיד קצת, אתה יודע, אבל אנחנו חייבים, יש לנו מערכה, יש לנו חזית, וכמו שהרב אסור אמר, צריכים אנשי מקצוע, ואנשי מקצוע האלה צריכים לדעת לתוך מה הם נכנסים. וכמו שזה בקבוצה הזאת של היהודים המשיחים, אז יש עוד קבוצות כמו עדי השם והרי קרישנה וכל מיני קבוצות, וברגע שאתה, יש מישהו בשטח שמכיר את האנשים ומכיר את המנגנון, איך הוא פועל, אז הרבה יותר קל גם להגיע ולדבר עם האנשים. כשאתה נפלת לכת הנוצרית, הרגשת שמישהו נלחם עליך, או שסוג של הזניחו אותך ומה שיהיה יהיה? למה הכוונה? אתה יודע, בכל זאת, לאט לאט, זה לא היה בן יום, השינוי הזה לא נעשה בן יום, אלא זה היה תהליך. נכון. הרגשת שמישהו בצד שלנו נלחם עליך, מישהו שמנסה למשוק אותך חזק? כן, רק הוא לא ידע, לא היה לו את הכלים, הוא לא ידע, לא היה לו את הידע, וגם כשזה היה איזה רב בבית כנסת שדיבר והגיע אלינו לבית לדבר, אז הוא זרק את רוב הדברים הפשוטים שבדרך כלל אומרים, תעזוב את זה. אז בדרך כלל אתה יודע, כשמעמידים אותך במול קונטרה, אז אתה עושה דווקא. גם אם זה משהו שהוא תת מודע. כאשר היה תהליך היציאה משם מהקטע הזאת, מישהו מהצד השני כן נלחם? כן, מאוד, עדיין. עדיין נלחמים? עדיין, בוודאי. כי הגעתי לזה שאני הייתי מבשר, עושה פעילות מיסיונריות, אם זה בפסטיבלים כמו שנטיפי בראשית, והייתי יוצא לרחוב ומדבר עם ישראלים ומבשר להם על אותו האיש. כלומר, הייתי דמות מסוימת, ואני, אל תשכח שאני יהודי, ישראלי, צבר, ומבחינתם זה הבוננזה. הרב אסור, אז אם כן, למי באמת פונים? האם יש לנו רבנים שמסוגלים לטפל בנושאים הללו? ראשית הייתי אומר שכל רבנים שהוכשרו לרבנות, אז הם לומדים הלכות שבת, הם לומדים את הנושא של טהרת המשפחה, לומדים תערובות, מליחה. זה לא מכשיר אותם עדיין לדעת להתעסק בתחום כל כך מקצועי. ובתחום שבאמת צריך המון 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 השקעה. אני לא חושב שרבני שכונות או רבני ערים יכולים להתעסק עם דברים כאלה, אלו מעבר למה שיש להם על הראש. צריך אנשים מקצועיים שבהחלט בהחלט רואים את גודל המשימה, רוצים להיחלץ לעזור לעם ישראל. אני רוצה רק לומר ולהעיר על השאלה שניר, שאתה שאלת את עמיתיים, גם החבר שלו חולץ דרכו, באמצעותי. אני כאן לא הולך לחשוף הכל, אבל לא הכל גם אפשר לחשוף, אבל בהחלט, בהחלט, זה מין מנגנון שמתגלגל. אנחנו, אני הפגשתי גם עם חבר שלו, אחד מהחברים, והפגשתי אותו עם, כדי להרשים אותו עם ראש הקהילה הולנדית, שסגר את הכנסייה בהולנד והתגייר עם כל הקהילה שלו, רק כדי לשכנע אותו שאכן באמת יש תופעה כזאת של אנשים שבאמת חוקרים ומגיעים מתוך תבונה אל היהדות חזרה. כחלק מהפעילות, הרב אסור, הקמת מרכז הסברה, ואנחנו יודעים שישנם הרבה מאוד מרכזי הסברה. מה הייחודיות של המרכז שאותו אתה הקמת? המרכזים הקיימים הם לא בוחרים את האנשים שלהם ומכשירים אותם בתחומים תיאולוגיים ומלמדים אותם את השיח והוויכוח כאומנות ומתעסקים עם, ומלמדים אותם כיצד לחלץ מהתמכרויות. פה מדובר על
ספציפיקציה, מה שנקרא, התמחות מיוחדת בנושא הסברה כלפי כתות, כלפי דתות, אסטרטגיה לאומית, למידה של הנושא לעומק, כלים, ובסופו של דבר אנחנו לא זונחים את האנשים שלנו, אנחנו עושים קאוצ'ינג, זאת אומרת, הם מקבלים תעודה, ממשיכים ללמוד לתואר, אבל מרגע שהם קיבלו את התעודה אחרי 180 שעות, הם כבר יוצאים לשטח, הם מקבלים פניות מהמוקד שלנו, מוקד ינר שמקבל את הפניות הללו, ואנחנו מסייעים להם בכל טיפול, עוברים עם הפיילים ורואים איך הם מטפלים, נותנים להם טיפול דרך מוקד ינר, וממשיכים כיחידה לפעול יחד. אז מדובר בעצם בסוג של קורס אקדמי? זה קורס אקדמי. אבל בהחלט יש לזה גם, זה גם קורס מוכר עם נקודות לתואר ראשון, אבל כבר מיד אחרי 180 שעות הראשונות הם כבר יכולים לצאת לשטח ויש להם כבר מקצוע מעשי, פרקטי, ותוספת לכל הזיכוי הרבים הגדול הזה, ובעיקר בעצרה כזאת, עצרה ליעקב. הרב אסור, סליחה על השאלה, אבל אני חייב לשאול אותה, האם אנחנו, עם ישראל, בסכנה, או שאנחנו פשוט סתם מגזימים? אני רוצה לומר שאנחנו בסכנה. אנחנו בסכנה גדולה, סכנה תרבותית גדולה. הניסיון האחרון, גם חז"ל מורים לנו, שאלו יהיו ניסיונות של עבודה זרה, וכפירה, ומבול של כפירה, ואנחנו צריכים להיכנס לתוך תיבות הנוח שלנו. תיבת הנוח יכולה להתפרש כבדלנות, אבל מצד שני גם יכולה להתפרש ככניסה אל תוך הידע, אל תוך התיבה, כדי שתמלא על צדעי את השם, לידי שפה ברורה והושטת יד למי שצריך. לנו יש את האמת, תיתן אמת ליעקב. ידיים ידי עשיו, אוקיי, אבל הכל כל יעקב. עם האמת, האמת תורה דרכה. אני חושב שאיתה היא מספיק עוצמתית כדי ללמד אותה וללמד כיצד לחלץ איתה. הרב דניאל אסור ועמיתי שיף, אני רוצה להודות לכם שהתארחתם כאן ושיתפתם אותנו בנושא שהוא, אני חושב שהוא נושא אחד הנושאים המרתקים והחשובים שעוד נעסוק בהם בהרחבה בזמן הקרוב. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. זהו, תמה לה תוכנית נוספת, משפחתיבי. אני רוצה להודות לאורחים שהיו כאן, לצוות התוכנית, לכם הצופים שצפיתם בנו. אנחנו נשוב ונתראה. תודה ולהתראות.